כל מי שעקב אחרי מסע הקסם של מכבי נתניה בליגה הלאומית בשנה שעברה, לא יכול היה שלא להשתאות למה שעושים החניכים של דראפיץ' בדרכם חזרה לליגת העל. שלושה שחקנים ממתינים לכדור הזה, והוא עובר על יד השער, אבל לא מצליח להיכנס פנימה. התקפה מסוכנת ראשונה של מכבי פתח תקווה. לבטאי נוגח, הגיעה יפה מאוד לכדור הגובה הזה. וזו הזדמנות, ועדיפה גדולה של דני עמוס. סבא ממתין בצד ימין, הכדור הזה הולך קדימה, אין פה נבדל. לוי. את השוער מוכן. הלך כדורגל נחמד של מכבי נתניה. אפשר לעצור את הכדור הזה, ולוי מקבל אותו. עושה את זה קצת חזק מדי, והכדור בפנים! ו-1-0! וזמין לא הודיע סבא, הוא האיש שמסיים את ההתקפה. מכבי נתניה עולה ללוח ראשונה הערב. ערן לוי עם כדור שהייתה לי תחושה שהוא טיפה חזק, אבל לא למהירות של דיה סבא. הוא מצליח להגיע אל הכדור, כובש את השביעי שלו בקור רוח. הוא מכניע את צחי גיגי. מכבי נתניה 1, מכבי פתח תקווה 0. אמרת שהיווני היה כוכב ביוון, אני עוד לא ראיתי הרבה. המסירה הזו היא מסירה טובה מאוד. קייטה צריך לכבוש מכאן, והוא מוצא את השוער מוכן. וגיגי לוקח גם את הכדור הזה. כדור עכשיו צעירי לסלומון, סלומון בועט, והכדור חומק ליד השער. הזדמנות מצוינת לסלומון. וואה, איזו טעות. ערן לוי גונב את הכדור הזה, ובשמאל הכדור מביא! איזו טעות, איזו טעות איומה ונוראה. לוי מעניש וכובש שער מצוין, הביא את הכדור לרגל הנכונה שלו ושמה את הכדור בפנים. כדור לעבר קייטה, חוזר לאברהם עכשיו, שולח את זה לקייטה, לא מצליח לעבור את האיש שלו, כן מצליח לעבור, עכשיו לרגל שמאל, מופל, והשופט שם את היד קדימה, את המשרוקית בפה. פנדל. קצת מסובל היה המהלך הזה של קייטה. סבא, בפנים, 3-0. זה קורה בדקה 82 של המשחק. והמשחק הזה מוכרע. סבא עם שער שני. וחוזר לסבא, וסבא ינסה לבעוט, וסבא כובש! ואנחנו ב-4-0, וסבא עם שלושה. ייקח את הכדור הביתה, שלושה ראשון לעונה. מכבי נתניה 4, מכבי פתח תקווה 0. שהכל הולך, הכל הולך. איזו בעיטה נהדרת. סבא פשוט מחכה לכדור מחוץ לתיבת ה-16. מוצא את עצמו לבד, מרים את הראש. פעמיים 3-0 יש כבר לנתניה, היום יש לה גם רביעייה עם שלושה שערים של דיה סבא. ערב מצוין לקבוצה של דראפיץ', במיוחד במחצית השנייה, פתח תקווה איבדה אוויר.